שלום לניסים עזרא, מנכ"ל רשת אשכולות, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך, הרב יעקובוביץ'? ברוך השם גם כן, אז אנחנו לימדנו את צופינו כאן בהידברות בשירות הציבור על הסאב פריים. האם אפשר להגיד שהחלק הקשה מאחורינו כאן בישראל? הנבואה בנושא נדל"ן היא ניתנה לשוטים, וראינו שהמומחים הגדולים ביותר בעולם בעצם נפלו בכל הערכות שלהם, וחברות ענקיות שלא היית חולם שיפלו נפלו. בארץ ישראל, ברוך השם, יש כוחות חזקים מאוד, יש ברכה בארץ ישראל, יש יזמות טובה בארץ ישראל, ואני חושב שאם יהיה שלום, או לפחות כיוון של שלום, נושא הבינוי והנדל"ן והכלכלה בכלל, הוא יהיה תמיד בקו עלייה. וזה גם התקווה שלי. אתה איש מקצועי מאוד שעשה הרבה מאוד פרויקטים גדולים, אני רק אגלה, היית המהנדס הראשי והאיש שעסק בפינוי-בינוי הקריה. האם אתה רואה התאוששות בשוק הנדל"ן? לפי דעתי כן. וההתאוששות תהיה בעיקר במרכזי הערים, בערים הצרכניות, עד שמדינת ישראל תזרים את העורקים לפריפריה בצורת רכבת, לבאר שבע, רכבת לנתיבות. וכמה הרכבת הקלה היא די כבדה, לא ניסים? כן, אבל המדינה צריכה לקחת בחשבון שההתאוששות תהיה תמיד במרכז, והשוליים תמיד יסבלו. אבל אם הממשלה באמת רוצה לקדם את המדינה רבתי כולה, היא צריכה לחבר את הקצוות שלה בתנועה מסודרת, כמו שבלונדון, בחצי שעה אתה נוסע מקצה לקצה ואתה מגיע לעבודה. ואני חושב שהנושא הזה הוא מאוד מאוד מחויב המציאות, יש שר תחבורה שיציר על רכבות, מקווה שלא את הכוחות להרים את זה. אני בסך הכל רואה שהנדל"ן בישראל הוא יציב, לא היו נפילות גדולות מאוד של חברות, כמו בארצות הברית, לעומת ארצות הברית, שאתה רואה נפילות, אין נפילות כמו מזרח אירופה, אני עסקתי במזרח אירופה, ב9 ארצות, ב7 ארצות ב9 שנים, עשיתי פרויקטים ענקים במזרח אירופה, ועכשיו זה ממש עצירה. בארץ יש הקפאה לרגע, אבל הכוחות מתרוממים, ואני מאמין בעזרת השם, שהכל יהיה בסדר, יש ברכה בארץ ישראל, תמיד אני אומר. הזכרתי את נושא פינוי-בינוי, על מה אנחנו בדיוק מדברים? פינוי-בינוי הוא בעצם דבר שהוא ווין-ווין לכולם, אבל הוא מותנה בגיאוגרפיה. אם אתה לוקח מרכז עיר, נגיד כמו תל אביב, רחובות, ראשון, שנבנתה בהיסטוריה שלה כמרכז עיר קטנה, סביב צומת או סביב מקום היסטורי, ולאט לאט צמחו סביבה, העיר צמחה החוצה, מרכז העיר בדרך כלל הוא מאופיין בבינוי של 2 קומות, 3, 4 קומות, כאשר אפשר לבנות שם מגדלים סביב פארקים. תראה דוגמה, שכונת נווה סביון, סביב פארק בתוך אור יהודה. שזה היה לא פינוי-בינוי, אבל זה היה פרויקט יפה שהוא סמוך לעיר קיימת. זאת אומרת, זה בעצם לשדרג נדל"נית את הקיים. משדרג, גם הוא עושה כמה דברים. פעם אחת הוא משדרג את הקיים ברמת איכות הבנייה, כי בעצם המבנים שהם בני 40-50 הם כבר מתפוררים. הקרקע לא טובה, הריצוף הרוס, הצנרת, ההחזקה היא מאוד יקרה. 2, גודל הדירות הוא קטן. נושא ממ"דים וביטחון התושבים לא קיים. מעליות לא קיימות. כל הדברים האלה ביחד נותנים אפשרות לשדרג את הבינוי הקיים, לבנות שטח יותר גדול על אותו מקום. מי מרוויח? קודם כל היזמים. היזמים חייבים להרוויח, אחרת הם לא יעשו עבודה. אבל אתה יודע, אני בשירות הציבור, מה אתה יכול להיות איש בשורה לצעירים שהיום רואים אותנו, ואתה בא מלמטה, אתה היית האיש שבא מהשכונה ומכיר את המטריה. איזה איש בשורה אתה יכול להיות היום לאותם הצופים הצעירים? האם יש להם אפשרות, האם הם מסוגלים להגיע באותם פרויקטים שכרגע מבצעים? כשאני גדלתי בשכונת התקווה, ברוך השם, גדלנו בבית 2 חדרים, ואני למדתי בחצר, לא הייתה לי ברירה. התפללתי שלא ירד גשם, אז למדתי בחצר. אבל לשכונת התקווה לא היה טאבע. שמאי אסיף היה מהנדס העיר, ואני הערתי לו על הנושא הזה, שאין טאבע בכלל לשכונת התקווה. זאת אומרת, מרכזי הערים, או שולי הערים, או שכונות, הלוא בהיסטוריה של מדינת ישראל, העולים החדשים באו ליד הערים, ולא בתוך הערים. זה סיפור שהוא נפרד. שעריה ברחובות, שכונת התקווה בתל אביב, גבעת אולגה בחדרה, הם נבנו ליד הערים המרכזיות. ולרובם לא היה טאבע. יש מצב להקים את אותם המגדלים לאותם זוגות צעירים שזה במחירים ידידותיים, אם אפשר להגיד? כן, אפשר להקים מגדלים בדירות של 2 חדרים, ולא חייבים 4 חדרים, לתת לזוג צעיר את הצעד הראשון, להתמודד עם משכנתה נורמלית, ואז הוא מתקדם לאט לאט. עכשיו, הפתרון צריך להיות גם במרכזי הערים וגם בפריפריה. יש לנו אוכלוסייה שהיא ברוך השם בפריפריה גדלה מאוד, נתיבות, סדרות שהיא בריבוע צריכה לקבל
עזרה ממדינת ישראל, קריית שמונה. ושם צריך לשים את רוב המשקל. מצפה רמון. לא, צריך להיות ביחד, בהא תליא. זאת אומרת, צריך להיות גם עזרה למרכז וגם עזרה לקצוות, גם עזרה ליזמים וגם עזרה לצרכנים. כי אם אתה עוזר רק ליזמים, הצרכנים לא מקבלים. אם אתה נותן לצרכנים הנחות, יזם לא יבוא. לכן צריך להיות, איך אומרים בערבית, צוזמן. ביחד, לשני הצדדים, כן. כולם יחד. צריך להיות ביחד, יחד שבטי ישראל, ככה אני מאמין. וזה מוביל אותי לתמ"א 38, שבעצם היא עוד כלי נוסף. כן, הוא עוד ניסיון. דיברתי עם שמאי אסיף, שהוא היום ראש מינהל תכנון במדינת ישראל במשרד הפנים. תמ"א 38 היא טובה למרכזי הערים במקומות שהמחירה היא מאוד יקרה. ברמת אביב... אנחנו בעצם מדברים על תוספות. כן, מה זה תמ"א 38? בואו רגע נעשה סדר. תמ"א 38 אומרת, יש דירות שנבנו לפני הרבה שנים, שאין להם ממ"ד, הם לא מתוכננים לרעידות אדמה, יש להם עמודים דקים, ורעידת אדמה זה כוח חופקי, יכולה להפיל אותם ברגע. מצד שני, אין תמריץ לבנות את החיזוקים. אז מה אמרו? בואו נעשה ככה. וצריך להיות. צריך להיות. אז בואו נעשה שני דברים. פעם אחת, אם יבוא קבלן ויחזק את העמודים בקומת קרקע, יבנה לנו ממ"ד וייתן גם אולי מעלית, הוא יקבל את הזכויות על הגג לבנות קומה נוספת, ואז במחיר הבנייה הוא ימכור את הדירות על הגג. עכשיו, אם אתה עושה את זה באור יהודה, כמו ששבוע שעבר נפגשתי עם תושבים, מחיר הבנייה בגג הוא לא מצדיק את הבניית ממ"ד, מדרגות וחיזוק. אם אתה עושה את זה ברמת אביב, לדוגמה, מחירי המחירה הם טובים, ואז ליזם זה כדאי. היו כמה מכשולים של התנגדות דיירים, היו צריכים 100% הסכמה. בעם ישראל, ברוך השם, יש הרבה דעות, ויש אנשים מבוגרים שלא מעניין אותם לעומת צעירים שגרים באותו בניין. עכשיו עשו מזה 70% הסכמה. תמ"א 38 היא טובה למקומות שמחירי המחירה הם גבוהים. היא לא נותנת מענה לפריפריה, כי שם זה לא כדאי. בשוליים צריך לזכור שאם מוסיפים דירות, צריך לתת פתרון חנייה לכל הבניין. משהו מצב שהוא היום מצב נתון. לכן תמ"א 38 היא לא הבשורה שיכולה לבוא לשולי הערים, לפריפריה. היא יכולה לבוא למרכזי הערים, למקומות איכותיים. אבל אם פותרים קצת ככה, קצת פינוי-בינוי, קצת בינוי חדש, נותנים אפשרויות רבות גם ליזמים וגם לתושבים. קבוצות רכישה, זה גם נושא שנמצא היום לדיון בארץ. שמוזיל את זה בקרוב ל-20%. יש היום תנועה של אנשים להתארגנות בצורה פרטית, לבצע בינוי באמצעות קבוצת רכישה. בעצם מה זה קבוצת רכישה? כשמה כן היא קבוצה של אנשים שרוכשים מגרש. לא רוכשים מקבלן ולא רוכשים תוכניות. יש כאן סוגיה של מיסוי מאוד כבדה, כי אפשר לגמור את הכל בהרגשה נהדרת, ואז לקבל מכתבים מרשות המס, שברוך השם עושים את העבודה שלהם יפה מאוד, ולשלם מיסוי שבסוף מביא אותך למחיר של קבלן. חשוב מאוד בקבוצת רכישה, שהקבוצה מתאגדת ורוכשת קרקע ביחד, וכל אחד רוכש חלק מהקרקע. ובכך אנחנו מוזילים ב-15-20%, נכון? סדר גודל שכל התהליך כולו, אתה מוזיל בין 10-15%, אבל יש גם יתרונות נוספים. במצב שהקבלנים היום מאוימים במצב של כלכלה לא כל כך טובה, אם אני עושה קבוצת רכישה, נאמר של 10 חברים שלי, אז אני תלוי בעצם בחברים שלי שישמנו את הכסף לקבלן בתשלומים הנכונים. אם אני קונה מקבלן, יש סיכון מסוים שהקבלן הזה פשט רגל, יש לו בעיות עם בנק, ואז יש שלד ששם יש לי דירה בקומה שעדיין לא נבנתה. לכל דבר יש את היתרון ואת החיסרון שלו. אני מאמין בפיזור, אם אתה הולך כמשקיע או יזם או איש קצה, אתה מפזר את הסיכון שלך. אם יש לך דירה או יש לך קבוצה של 10 אנשים או 20 איש שיודעים להתאגד ביניהם ויש להם את היכולות לשלם על הקרקע ולשלם לקבלן וליועצים בשלבים, בקצה הם מרוויחים 15%. לא משלמים מע"מ כי זה פרטי. לא משלמים מס השבחה על הבנייה, כי בעצם הם משלמים רק על הקרקע, וביחד הם מרוויחים משהו כמו 15%. 15% ממיליון שקל, זה 150,000 שקל. סדר גודל, אתה יכול להרוויח הרבה כסף. עכשיו, אם יש כמה בעלי מקצוע, שאחד מהם הוא אדריכל, אחד הוא מהנדס, אחד הוא מהנדס חשמל, אחד הוא מפקח הנדסי, עושים ביחד קבוצה, כמו שהיה לי הבוקר עם החברים מתיכון עירוני ח' בילו, דתי בתל אביב, אמרתי בוא נעשה ביחד. וניצור לנו קבוצה שתקנה. אבל אם מפרקים את זה לקבלן, לא קבלן ראשי, לקבלני משנה, אתה יכול להרוויח 20%.
וזה היתרון, כי אנשים לא יודעים את זה. הבעיה היא שיש הרבה קבוצות רכישה שמנוהלות על ידי עורכי דין. שעורכי דין הם טובים לשלב ההסכמים, אבל בשלב הביצוע מול קבלן הם לא יודעים להתמודד איתו ברמה הנדסית. וצריך להיות עוד פעם שילוב של מהנדס ועורך דין. אתה יודע שבסין היום יש, בהנהגה של סין, יש מרכיב גדול מאוד של מהנדסים. בארצות הברית ההנהגה מורכבת מעורכי דין. תראה מה קורה לסין בשנים האחרונות, עם קצת תובנות של מהנדסים, ומה קורה בארצות הברית שזה רק עורכי דין. היום בכנסת אין אפילו מהנדס אחד, שהוא יודע את הראייה של הבנייה, כי מהנדס הוא בא עם עוצמות של לבנות, עורכי דין הוא בא עם בלימה. מה שבטוח לנו בשירות הציבור יש מהנדס טוב ואיש טוב שעוזר. הרשי להודות לך, ניסים עזרא, מנכ"ל רשת אשכולות, תודה לך על שהשארת והתרמת את צופי. תודה רבה, אבי, שנהניתי מאוד להיות בערוץ, שאני מאוד מכבד ואני מאוד אוהב, וכאן תודה רבה בעצם לערוץ הזה שמקרב אנשים דתיים, מסורתיים, וכל עמך ישראל לתורה ולמצוות. תודה רבה, יישר כוח. לכבוד לנו.